כדי שנבין איך עובדת הכוורת של ראש הממשלה, והאם באמת יועץ תקשורת חשוף למידע ביטחוני רגיש. נגיד שלום למי שהיה יועץ התקשורת של ראש הממשלה, אביב בושינסקי, שלום לך. שלום, ערב טוב דנה. הופתעת מכך שניר חפץ הפך לעד מדינה? האמת היא שפחות, אמנם זה לא פסטיבל גדול מי יהיה הבא שהוא עד מדינה, עוד מעט יגידו שבנימין נתניהו יהיה עד מדינה נגד שרה נתניהו. אבל אם להיות רציניים, ניר חפץ פחות מפתיע אותי, מי שיותר הפתיע אותי זה דווקא מומו פילבר, שאני זוכר בתקופת עבודתי איתו, שהוא היה המתיישב הקשוח, זה שגם אם יטלטלו אותו הוא לא יישבר בחקירות, אבל זה לא חשוב, העובדה שמדי מדינה זה מוכיח קודם כל שאותם אנשים, אם זה ארי האו שכיניתי אותו בזמנו ארי המזהם ואחרים, הם בעצם מושחתים, כי הם היו צריכים לחתום על הסכם עד מדינה שתכליתו קודם כל למלא את עצמה מעונש, וזה חבל מאוד, זה משחיר קבוצה שלמה. אתה עבדת 7 שנים עם ראש הממשלה נתניהו, אתה ראית שם שחיתות? ביקשו ממך לשקר מתישהו? שאלה טובה, יש לנו כזה מין פורום של פליטי נתניהו מהתקופה ההיא, וכל פעם שיש סיפור מסמר שיער, ובזמן האחרון יש הרבה כאלה, אנחנו שואלים את עצמנו, איך זה יכול להיות? מה, צוללות, בזק, מיליארדים, מה קורה פה? מעולם, אבל מעולם לא ראיתי את בנימין נתניהו עושה קומבינות, מטיב עם אחרים או עושה עבירות או מעשים בלתי חוקיים, ועוד יותר מזה, הוא מעולם לא ביקש ממני לשקר עבורו. אפילו כינו אותי בושינסקי טוקישינסקי, שאני אומר את מה שביבי אומר. לא אומר יותר, לא פחות, לא שיקרתי מטעמו, לא נתבקשתי, ואם הייתי רואה עבירות או דברים לא חוקיים, אז קודם כל הייתי מתפטר, ואני מניח, לא שזו חוכמה גדולה, אבל מניח שגם הייתי מגיע, הולך למשטרה ומצביע על כך. אותם שומרי סף, אותם נציגי ציבור, אותם אנשים שהיו במשרות אמון, מעלו בתפקידה. כן, אבל כולנו הרי רוצים להגיע לחקר האמת, וזה נראה שהמשטרה פשוט עושה הכל כדי להגיע לראש הממשלה נתניהו. האינפלציה הזאת בידי מדינה לא מראה בעיניך שהראיות פשוט לא הכי חזקות שם בתיק? יכול להיות, נראה מוזר. אני עדיין נותן איזשהו חסד למשטרה שהיא יודעת מה שהיא עושה, והצורך בידי מדינה זה לא כי התיק הוא כל כך חלש, אלא אולי כדי לחזק אותו. אבל כשאתה רואה מסביב שיש רעיון מאוד מוזר של מפכ"ל המשטרה ערב פרסום המלצות המשטרה, כשאתה קורא את ההדלפות, בואי תראי איזה הדלפות היו אתמול, שתי הדלפות הבולטות, הסיפור של אחת ששרה נתניהו אמרה בחקירה, למה אתם עוברים לחקירה בעזרה כשאני עצובה על מותה של קאיה? מה זה אם לא ניסיון להשחיר את שרה נתניהו? זו הדלפה סתמית לדעתי, או הדלפה היותר חמורה של להגיד שניר חפץ אמר בעדותו כעד מדינה שהיו שם אנשים כמו יאיר נתניהו ושרה נתניהו שהתערבו בהחלטות ביטחוניות של ראש הממשלה, הדלפות מוזרות, ואני אמרתי על הדבר הזה שמחת סקנטי, מה זה משנה מי המליץ לבנימין נתניהו? אני הייתי יועץ שלו והצעתי לו הצעות, אני זוכר 2 מהן מאוד בולטות שהיו הצעות נפל שהצטערתי שהצעתי לו אותן. אז מה זה חשוב אם שרה או יאיר או קורא בקפה או הספר הציע לו הצעות? הוא זה שמקבל את ההחלטות והוא זה שנבחר או לא נבחר על פי אמון הציבור לאור החלטותיו. בהחלט הדברים האלה ברורים. אביב בושינסקי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב.